הורי הילדים והצוות הרפואי בבית החולים לילדים שניידר מדווחים על עומס קשה שפוגע בטיפול בילדים. לטענתם, אחרי המשבר בהדסה, חולים רבים מבקשים להימנע מהטיפול שם ולכן מגיעים לשניידר. שלום לבני דקל, אביה של אוריאן בת השמונה שמטופלת בבית החולים. היי, שלום. אוריאן בתך חולה בלוקמיה. קודם כל, מה מצבה היום? היא בתהליכי החלמה. תהליכי החלמה טובים ומצוינים. יש פרוטוקול שמובילים אותו פה בשניידר. הרופאים המומחים פה מובילים את הפרוטוקול בגרמניה ואיטליה ביחד, ואנחנו רואים את הפרוטוקול עובד על הבת שלנו בצורה נפלאה. וזה המצב, מבחינה רפואית זה המצב. כן, אנחנו שמחים שהיא מחלימה, אבל איך העומס בבית החולים משפיע עליה, עליכם? העומס בבית החולים הוא עניין אובייקטיבי. אם אנחנו מדברים על כך שעד לתקופה האחרונה היו מגיעים 170 ילדים חולים בסרטן לשניידר, היום אנחנו מדברים על 240 ילדים. אנחנו מדברים על גדילה של כמעט, שבערך 40% בכמות הילדים שמגיעים לכאן. עכשיו, שניידר זה הבית חולים הכי טוב באירופה בכלל לטפל בילדים במחלה הזאת. עכשיו, גם מי שמגיע לכאן, כבר בגלל הנסיבות, הוא כבר נשאר פה. הוא כבר לא יצא ללכת לירושלים בחזרה, הוא יצא להישאר פה. אז כמות המטופלים פה פשוט הולכת וגדלה. אני דיברתי, יצא לדבר עם בני בית החולים, אני מייצג קבוצה של הורים פה, מחלקה אונקולוגית, וביקשו שאני אדבר, אז אני הסכמתי. ודיברתי גם עם מנכ״ל בית החולים, הוא דיבר איתי על התוכנית לטווח ארוך וגם לטווח קצר לטיפול בבעיה הזאת. בית החולים מתמודד עם המצב הקיים. צריך לתת לו כוח. כן, אבל איך העומס משפיע עליכם? העומס, כן, העומס. מטפלים בילדים במסדרון? הזה, תראי, אני לא חושב שזה נכון להגיד שמטפלים אנשים במסדרון. בכל זאת, מדברים פה במחלקה הכי מושקעת בשניידר. אנחנו מדברים על אונקולוגית שניידר. להגיד שיש פה הורים שמחכים 24 שעות לטיפול, זה דמוני. המצב הוא שיש עומס. הצוות פה עושה את הכל, ובכל בית החולים עושים את הכל כדי שהילדים האלה לא יהיו חס וחלילה. אם ילד מגיע כאן לאשפוז, לחדר מיון היום, ילד אונקולוגי, מגיע למיון, הוא לא מגיע וחכה בתור, הוא מקבל חדר מבודד בשבילו. מגיע אליו מיד רופא מהמחלקה האונקולוגית מקומה 7, יורד אליו, מקבל טיפול מיד. עכשיו, בית החולים, לאור העומס הזה, מביא עכשיו עוד שתי אחיות שיתאמו את הטיפולים בילדים שנמצאים גם כן במיון כבר. בקיצור, בית החולים צריך את העזרה שלנו, של, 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 של כל ישראל, צריך את העזרה שלנו. שניידר צריך עוד תקנים. אם תיתנו לשניידר עוד תקנים, נתבו את זה למחלקה האונקולוגית, ולנו, להורים שמתמודדים עם המצב הקשה הזה, יהיה לנו הרבה יותר קל לכולנו כקבוצה, כל אחד והילד שלו. אבל בסופו של דבר אנחנו גם קבוצה של הורים שמתמודדים עם הדבר הזה ביחד, ואנחנו רוצים בטובתה של בית החולים, ואנחנו מאמינים שהפלטפורמה המכובדת הזאת היא מקום מתאים לדבר על הדבר הזה. אנחנו נאחל לך ולשאר ההורים החלמה מהירה. תודה רבה לך, בני, על השיחה. תודה. כן, יערה, כואב הלב לראות צפיפות בבתי החולים, ובפרט שמדובר בילדים חולי סרטן. נכון, וצריך להגיד שיש לנו בישראל צוותי רפואה מהמובחרים שיש, שעובדים מסביב לשעון בתנאים מטורפים, ודווקא באמת פה להפנות לממשלה ולהגיד, יש צורך בטיפול מקיף בכל מה שקוראים מערכת הבריאות, והאמת שאלה הבעיות שלנו במדינת ישראל, בזה אנחנו צריכים לטפל, בזה אנחנו צריכים להתמקד, ולא בכל מיני קשקושים שאנחנו רגילים לראות בכותרות כל היום על סיגרים וסיגרים ושמפניות. זה שם את החיים בפרופורציות. בדיוק, ובדברים האלה באמת ממשלת ישראל צריכה לטפל. כן, שפטל, יש לנו פה עודפי מיסים, אנחנו תמיד מדברים איתך על כמה שהכלכלה שלנו נפלאה, ובכל זאת זה לא מגיע לשם, למקומות החשובים האלה. אני מצטער מאוד, אבל אני חולק עלייך. ראשית, השבוע, ממש השבוע, פרסם האום סקר לפיו ישראל בעשירייה הפותחת ביעילות מערכת הבריאות שלה. שפטל מצטט סקר של האום, זה מדהים. אני אומר, אפילו האום האנטישמי השטוף בשנאת ישראל אומר, מציב את ישראל בעשירייה הפותחת מבחינת יעילות מערכות הבריאות שלה. אחד. שתיים, מי שאשם בצפיפות יתר כרגע בשניידר, זה אותם רופאים שבאופן חוליגני סגרו, הביאו לסגירת מחלקה שלמה. כן, בהדסה. וכתוצאה מכך, ההורים של הילדים האומללים האלה צריכים לנדוד לבתי חולים אחרים במרכז. אחד מהם הוא שניידר.
כנראה ששם, בגלל שהוא בית חולים מצוין, כן. אז יותר הורים רוצים להגיע דווקא לשניידר, ולא לבתי חולים אחרים במרכז, ולכן יש שם צפיפות יתר. זה לא כן. עניין בכלל של תקציב. אבל זה לא רק בשניידר, יש צפיפות גם במיון ברחבי הארץ בבתי חולים, אנחנו רואים את זה, הרי מי שמסתובב בבתי חולים רואה את זה. תראי, במקום תשיעי בעולם, מבחינת, זאת אומרת, הרמה. נכון, אנחנו רמה גבוה. ומקום רביעי בעולם כן. מבחינת יעילות. זאת אומרת, אצלנו הצפיפות הממוצעת בבתי חולים לאורך השנה היא 90% ומשהו. ניצול יעיל כן, של המיטות. הדברים האלה... באיחוד האירופי המפגר והבזבזני כן. זה 70%, והמחבלים התקשורתיים הטיפשים תמיד מצטטים, תראו, באירופה זה 70%. בטח, כדי לנצל ברורים... נכון את המיטות שלהם. תודה רבה, שנת. ולכן אצלנו החוב הלאומי יורד השנה לפחות מ-60%.